טוב, אני את רשימת המכובדים שמעתם, גם מכובדנו שמקבלי אות הכבוד, כבוד השופטת מרים נאור וחבר הכנסת וחתן פרס ישראל אלי אלוף, חבריי לבימת הנשיאות, עמיתיי חברי הסגל, סטודנטים, משפחות יקרות, מכובדיי כולם. מדי שנה אנו חוגגים ומציינים את סיום הלימודים של הסטודנטים. עבורנו זה שעון ביולוגי המתקתק ומאפשר לנו למדוד ולעקוב אחר המתרחש. השנה מסיימים אצלנו 619 בוגרים, אחוז גדול מהם הם תארים שניים, מאסטרים, שמספרם הולך ועולה. זה לא מספר בלבד, זה סימן דרך, ראש חץ אשר מתווה דרכנו ומסמן את שאיפותינו. לאחווה יש מעמד מיוחד בדרום הארץ, ואתם הסטודנטים היקרים לקחתם חלק בביסוסה. לאחווה תפקיד חינוכי הוראתי, אבל גם להיות המגדלור המאיר על סביבתו. אנחנו מאורים בסביבה, מבינים את צרכיה ונמצאים בדיאלוג מתמיד עמה. לאחרונה לקחנו על עצמנו להיות מרכז פארה-רפואי לאזור הדרום, בהוראה, במחקר, בטיפול ובסיוע לאנשי הדרום. החלוצה היא המחלקה להפרעות בתקשורת, שעכשיו נמצאת בהתהוות ומסמנת בישראל כי גם לדרום מגיע. פנינו לכיוון תושבי האזור בהיבטים הפארה-רפואיים הרב-תרבותיים, בהמשך נפתח גם פסיכולוגיה קלינית רגישת תרבות, מעבדנות רפואית עם תל השומר, אדם רפואה ועוד ועוד. וכפי ששמעתם, גם באגרוטק, שפה וספרות ערבית, אנחנו על המפה. אנו מכירים היום אישה ואיש ממרומי החברה הישראלית, אנשים מהרף הגבוה ביותר. אלו הדוגמאות שרצינו להביא בפניכם. דמויות מופת המהוות מודל בפעילותן ובנחישותן, כל אחת ואחד בתחומו, לאורן אנו רוצים ללכת ואותן אנו רוצים להעלות על נס. הכרה זו היא חלק מתפיסת החינוך וההוראה של אחווה, לא רק מגדל שן אקדמי, אלא מעורבות בחברה הישראלית על גווניה. לומדים, חוקרים ונותנים במה לשיח היזמי חברתי הבין תרבותי. כבוד השופטת מרים נאור, נשיאת בית המשפט העליון בדימוס, מגדלור המאיר על סביבתו, מגנה על הדמוקרטיה ושלטון החוק, שומרת על עצמאות הרשות השופטת וכבוד בית המשפט, בעומדה בנחרצות כנגד המתקפות הבלתי פוסקות, ונאבקת ללא לאות לדיאלוג חוקתי בין בית המשפט לרשות המחוקקת. מופת לממלכתיות ושלטון החוק, יושרה ומוסר, שליחות חברתית ורב תרבותיות מעוררת השראה ומהווה מודל לחיקוי. חבר הכנסת אלי אלאלוף, חתן פרס ישראל ויו"ר ועדת העבודה והרווחה, אשר תורם ללא לאות לקידום ופיתוח החלק הדרומי של מדינת ישראל בנושאי בריאות, מרכזי מדע, תקשורת, תרבות וחינוך. כמנכ"ל קרן רש"י עשה מהפכה בהבנה הפילנטרופית בישראל. אלי הוא מופת והשראה המייחד את חייו לחברה הישראלית ושם כנר לרגליו את האדם וצרכיו. שוויון וצדק חברתי, מודל לתרומה אינסופית וקידום צדק ושוויון חברתי. אלי ואני מכירים אישית שנים רבות ואיני מפסיקה להתפעל מגודל הלב, מיכולת העשייה ומעומק החזון. אנו זקוקים לאנשים כמוך בציבוריות הישראלית ולא ניתן לך ללכת. סטודנטים יקרים, ההשכלה האקדמית לא מתקיימת בפלנטה רחוקה, היא איננה מבודדת ומחובתה להתכתב עם המציאות. בימים טרופים אלו, קבוצות רבות קוראות תיגר על הדבקות באמת, אמיתות מעובדות, חדשות אלטרנטיביות, מה שקוראים פייק ניוז למיניהן, כולם מתמקמות בבימת השיח ואין מפריע. הטלת הספק של דקארט הייתה קריאת ההשכמה של העת החדשה, של עידן הנאורות ובעצם המודרנה. עלינו לעשות מעשה, חובתנו כאנשי מדע ורוח וגם כאזרחים טובים, להטיל ספק, לשאול למה ומדוע בכל אשר אנו פונים. רק כך נבנה חברה נאורה צודקת ושוויונית. זה השיעור הבסיסי שרצינו שתישאו עמכם וצאתכם מכאן. עברתם פה שנים פוריות ומאתגרות,
נחשפתם לעולמות חדשים ובעיקר רכשתם כלים. כל אחת ואחד מכם נתמך על ידי המשפחה והסביבה מסייעים לו ברגעי מצוקה, ויש כאלה. אומנם התעודות רשומות על שמכם, אך תרומתם חרוטה בלב כל אחד ואחת מכם, וזה הזמן לציין ולהודות למשפחות. בשמכם אני רוצה להודות לכל אנשי אחווה, לסגל האקדמי ולסגל המנהלי, אשר סייעו, תמכו וליוו אתכם לאורך כל הדרך עד לקבלת התואר. אני מזמינה אתכם להמשיך ולהיות עמנו, לעקוב אחר הנסיקה שלנו ולהיות גאים בנו ולהמשיך עמנו לתארים שניים. עלו והצליחו.